אגוד חוידש רבויסאי. אמרים לי נשמע סימי מירוס ירוס וסמודרחי. תזכורת להגיד ספירה סוימר. לא אימר, בו אימר, איפה שאתם רוצים, איפה שנוח לכם. פרנס השבוע מוקדש לעילוי נשמת יום טוב בן אברום, זוכר לברוכו. אני באמת רוצה להזכיר לחבר'ה, בעוד 20 יום בדיוק, אנחנו מתחילים מסכת בבא בתרא. זו הזדמנות לשים על הסטטוס, להביא חברים, פשוט משתתפים בזכויות של כולם. שמישהו משתתף בדף, הוא לומד תורה כל יום, בגללכם, בגלל הסטטוס שלכם, אתם מקבלים זכויות. הרבה זכויות. כל מילה ומילה, מה? להיכנס לקישור של המסך. mdydaf.com /. גם בעברית אומרים /? עוד 20 דף. עכשיו, זה מסכת עם דפים מאוד מאוד קצרים. אולי זה הכי קצר בשעס, אולי השני, אולי נדורם, אני לא יודע, לא בדקתי. מאוד, יש דפים, מלא דפים כאלה קצרים. לא יהיה בעיה להגיע לעמוד בייז, בכלל. וזה 175 יום. אז אנחנו צריכים לעבוד עכשיו, להביא אנשים. אם הרגשתם חוויה, הרב שבנס אמר לי שסוף סוף, לקח לו כמה חודשים, אבל עכשיו החוויה, נכון? לא ממש ככה, אבל אם אתם נהנים מהשיעור, אז תספרו לאחרים, למה לא? שהם גם יהנו, בוא בבא בתרא מגיע. רבו ישראל, אנחנו אוחזים בדף קוף, זה מספר רציני ביותר, דף קוף. יש לי שאלה שלא כל כך קשורה לדף, רק נזכרתי בזה באמצע הדף, ואולי זה טיפה קשור. אבל סתם חידה, להתחיל את השיעור עם חידה. שתי בנים נולדו באותו שנייה, באותו כתובת. אחד הברית שלו ביום ראשון, ואחד הברית שלו ביום שני. למה? לא צהוב, לא כלום. לא, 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 אותו שנייה. הם נולדו באותו שנייה. באותו שנייה, לא אחים. שני אנשים שונים. לא אחים. 1.9 ו-1.2. שניכם אמרתם באותו זה. מה? יש לך בן כזה? אני בן שנולד בזה, והרב אמר, תגיד באיזה קומה החדר אין כרם או שערי צדק? שערי צדק, הברית זה לפני. כן, אז זה קורה בניו יורק למשל, ובשערי צדק. כן, השקיעה, בקומה 50 זה שונה מקומה 3. טוב. אומרת המשנה, מתחילים עם המשנה, זה פשוט מסכת חדשה עכשיו. משהו חדש. המחליף פורה בחמור ויולדו, אנחנו עוברים משוימרים לקניונים. המחלף פורה בחמור ויולדו. אני יודע שאני, כל החיים שלי השתמשתי בביטוי הזה, מישהו קונה סקודה אחרי שהיה לו, לא יודע מה. רנו. רנו, בדיוק. לא, אם זה היה קאמרי, זה בעיה אחרת. המחלף פורה בחמור, או למשל, כמה וכמה פעמים אמרתי לחבר שלי אחרי שהוא התחתן פעם שנייה, המחלף פורה בחמור. כאילו, זה ביטוי שכולם משתמשים, כן? אבל חייבים להגיד כאן לפני שנכנסים למשנה שיש חילוף שכן מאוד מאוד משתלם, וזה החילוף שמחליפים, אנשים מחליפים שעות ביום לתירה. או, אלה שהיו עובדים 15 שעות ליום ומחליפים שעה בשעה, זה לא החלפת פורו בחמור, זה להחליף פורו בחיי אוילום. ואני דיברתי עם אחד מהחיים, יש חנות בניו יורק שקוראים לזה B&H, זה החנות הכי גדולה בעולם של אלקטרוניקה, זה חסידי סאטמר. הם יום אחד החליטו שהם לא עובדים בשבת, כאילו אין אתר אינטרנט בשבת, סגרו את אתר אינטרנט שלהם בשבת. עכשיו רוב הקליינטים שלהם הם גויים, עולים עליי, כתוב סגור, לא, בלי הסבר, שום דבר. דיברתי עם אחד מהגדולים שם, והוא אמר לי שמאז שהם סגרו בשבת, רק רווחים אולי הכפילו פי שלוש, לא זוכר, איזה מספר מטומטם, כאילו מאותו זמן שמו לב שהם קיבלו על עצמם לא לעבוד, כאילו שהאתר אינטרנט שלהם יסגרו בשבת, הם עשו מאות מיליונים. אז בדברים כאלה לא מפסידים. כל מי שאני מכיר שהוריד טיפה מעבודה, בפרט אלה, אני מדבר יותר לאמריקאים שעובדים 12 שעות ביום, 14 שעות, מורידים טיפה, לא מפסידים.
זורקתי במשנה, וכן המוריך לשבחו עשה ויולדו. אז מה החליף פרה בחמור ויולדו? הוא החליף פרה בחמור ויולדו. אז מה קרה כאן? היה כאן, אנחנו באמצע, הנה, בואו סתם אני אראה לכם את זה, מאחורי הקלעים. לפני אולי 20 דקות קיבלתי כזה דבר מהאייר שלנו בדרום אפריקה. מהאייר. והוא אומר שיש לו כזה בעיה, שאני לא יכול ללחוץ כבר, זהו. טוב, אני לא יכול. הכפתור של ה... צריכים אולי להחליף את המסך הזה, דייב. קיצור, after clicking okay, unsaved scenes, far as we say, בקיצור, לא הלך לו. עובד את זה כל היום לא הלך לו, אבל הוא שלח לי את זה בינתיים. חסר כאן החוט, אז מחר יהיה את החוט. תעשו כאילו שיש כאן איזה חוט בין הבן אדם בימין לחמור. אופס. אז מה שקורה זה הוא מושך, הוא עושה משיך אל החמור. ושם בתוך ה... איך קוראים לאדום הזה שם? המחסן שם, יש שם איזה פרה. אנחנו עושים, אנחנו מדברים בהלכות חליפין. אתה נותן לי חפץ, ואני במקום החפץ נותן לך חפץ אחר. איפה היה הקניין? במה נעשה הקניין? בחליפין. זה לא קניין משיך, זה לא קניין כסף, זה קניין חליפין. אבל איך זה עובד? אם אני רובן עושה משיך בחפץ שלך, אז החפץ שלי נהיה שלך אוטומט. יש פה גם משיך. משיך הקטן לא, וחליפין כנן לא. המשיך זה חלק מהחליפין. כן, המשיכה של החליפין. עכשיו, הם, כמו שאתם רואים, הם עומדים כאן. הם עושים משיכה כאן. זה סתם להסביר מה שקורה כאן. הפרה נמצאת בכלל בניו יורק. אנחנו נמצאים בבית שמש. אני עושה משיכה לחמור שלי כאן בבית שמש, הפרה נהיית שלך בניו יורק. וילדה. הפרה ילדה. עכשיו, אני לא יודע בדיוק מתי זה קרה. ילדה לפני או אחרי. האם הפרה החדשה, העגל, שייך לי, כי אני עשיתי משיכה, ואני בא לחמור, שאני נותן לך את החמור, עכשיו הפרה והעגל שלי, או לא, העגל נולד לפני שהיה משיכה, וזה נשאר של המוכר. וכן המוכר שבחו עשה ויולדו, אותו דבר, אני מוכר שבחה, טוב, זה עם כסף, זה כבר לא בחליפין, זה גם יכול להיות. ויולדו, אנחנו לא יודעים מתי הילדה, זו אומר, עד שלא מוכרתי, וזו אומר, שלוקחתי. אין כאן, אי אפשר לדעת, אז הלוך היא, יחלו יקו. בסדר. סתם, כאן אני הזכרתי בדבר הזה של השעות, לא יודעים מתי ילדה. כאילו, שעה כזאת, שעה כזאת, בסדר. היו לו שני עבודים, אחד גודל ואחד קוטן. היה לו עבד גדול, גיבור, היה לו אחד קטנצ'יק. וכן שתי סודו, יסחס גדול ויחס קטנו. שדה יותר גדולה, שווה יותר כסף, אפשר לשתול שם יותר דברים. העבד הגדול כנראה שווה יותר כסף, יותר חזק. ואחס קטנו, הלוקח הוא אומר, כמובן, זה שקונה אומר, אני קניתי את הגדול, גודל לוקחתי, ולא יודע, אני יודע, והוא אומר, אני לא יודע. זוכר בגודל, הקונה שהוא יודע, הוא בריא, הוא בורי, אז הוא קונה את הגדול. היו שני בעלי דין שרבו על חתיכת נדלן, ובאו לרב חיים ולושנר, ורבו, הוא שומע את הטענות של זה, שומע את הטענות של זה, בסוף הוא אמר להם, תשמעו, אני שמעתי את הכל, ואני לא יודע להחליט. זה מאוד מעניין מה שאתם אומרים, אבל אני לא יודע להחליט. בוא נשמע מה הקרקע בעצמו אומר. קיצור, הם הולכים לקרקע, מתקרבים שם, והוא ניגש לקרקע ושם את האוזן שלו על הקרקע. הוא קם ואומר, הקרקע אומרת, אני לא שייכת לא לא ולא לא, הם שייכים לי. עוד כמה זמן הם יהיו כאן. באופן קבוע. ותשע דקות אחר כך הם עשו תשובה, והם עשו פשרה ביניהם, והם התחילו ללמוד דף יומי, שם על הקרקע, בנו שם המרכז, וכולו וכולו. כן, זה מייסה שויה, זה רוחיים ולא שם, כן. אני חושב שהם קיבלו את המוסר והם עשו פשרה. כן, המוכר אומר קוטון מכרתי ולא אומר אין לי אידיה, אין לו ידה קוטון. המוכר אומר, אני יודע מה שמכרתי לך, מכרתי לך את החלש.
אני יודע, אני לא יודע, אז הקונה שלא יודע, אז הוא מקבל את הקטן, אין לו ידע קוטן. זהו עם הגודל וזהו עם הקוטן. כל אחד אומר מה שטוב לו, ישוב המוכר שהקוטן מוכר. אז כאן השבועה מונחת על המוכר, והוא נשבע שהוא מוכר את הקטן, והוא נשאר עם הגדול והשני מקבל את הקטן. זהו אם אני יודע וזהו אם אני יודע, יחלו יקרו. שואלת הגמרא על המקרה הראשון, המה יחלו יקרו? המח לפור בחמור ויולדו, כל אחד אומר שזה קרה כשזה היה ברשות שלו, יחלו יקרו. למה? המה יחלו יקרו? ולך זה ברשות דמן קיימא, ולהביא לידו, חמור יצא מחבר, עוד אמר ראיה. בוא נראה. כן, יש כאן חזקה סמור קאמה. בוא נראה, אצל מי זה היה האחרון? אצל הבן אדם שזה היה שייך האחרון, אז זהו, זה שלו. עומר רב חייא בר אבן אומר שמואל בו עם מדז באגם. מדובר כאן ש... הייתה באגם. אז אין כאן מקום שאפשר להגיד, או, זה היה מקום, במקום של המויכר. זה היה סתם, במקום של ההפקר. שבחינה מידיקאי בבסימטו, גם היא הייתה באיזשהו מקום, לא היה... המקום האחרון שהייתה, זה לא היה מקום ששייך למוכר. כאן המגמור אומרת. לא, אז התבלבלתי, סליחה, בוא נחזור. עזוב, תמחקו את הציור הזה שנייה. לא את הציור הזה, את זה. עכשיו מגיע חזקה סמור כמה. הגמור שואלת שזה יהיה במקום שזה היה, באיפה שזה נמצא, והגמור עכשיו שואלת, ונוגמו, החזקה סדמור כמה. יש כאן היום הרבה יסוידס שלמדו, מישהו זוכר מה זה הילך, למשל? הילך. אתה זוכר? מה? במה אומרים הילך? במה? לא, אבל באיזה ציור? מתי אומרים הילך? מישהו יודע? מה? איפה? כן, נכון, נכון, בני יודע. במועד במקצס, הילך. אוקיי, מה עוד נלמד היום? חזקה סמור קאמו, זה אנחנו יודעים, זה זויקיקין, מישהו יודע מה זה זויקיקין? היה לנו את זה, או... מי מה שבוע? אם הם נשברו על משהו אחד, אז זויקיקין גם משהו אחד. יפה. זה בתחילת המסכת, כן. אז נגיע לשם עוד שנייה, כן. זה מאוד דומה, אבל לא דומה. כאילו זה אותו דבר כמו גיל שבוע, רק על סטרואידים. כן. שואל את הגמור, ונוקמו בחזקה סדמור קאמו. מי היה הבעלים האחרונים? ולוי ידע חמי זמחה בדברי. או מה אני סומכוסי? דום אמון עמוד בסופק חוקים לישבוע. זה הולך כמו סומכוס, אנחנו כבר ראיתי שכולם יודעים מה זה סומכוס. בוא מנעמוד עמוד בסופק חוקים בלו ישבוע. כאן יש ספק. אין מודע מה סומכוס אומרת הגמור בשמה ושמה. סתם להזכיר לכם את הסיפור הזה של שמה ושמה, איפה זה היה? כאן. ברגע שתראו את הוידאו, תזכרו תוך שנייה, שמה ושמה. היה כאן פרה. וואי וואי וואי, בסדר, כן, כן. שור שלא רגע ספרו, ונמצא אוברו בצידו. אז כאן אין מצב שמישהו ידע, חוץ אם יש מישהו לוויין או משהו, כאן אין... בעל הבית לא יודע, בעל הבית של הפרה לא יודע מתי זה קרה, בעל הבית של השור לא יודע. אז זה שם ושמו, אבל בבורי מעומר, הרי הציור שסומכוס דיבר שם, זה היה בשמו ושמו. לא בבורי ובורי, ששניהם יודעים. אנחנו רוצים להביא את סומכוס לציור של בורי ובורי. עומר חמה ברבון אין. או מסומכוס אפילו בבורי ובורי. אז יש לנו מחלוקת עסקל, מחלוקת סמרואים, האם סומכוס דיבר גם בבורי ובורי, ששניהם יודעים בדיוק מה קרה. רוב האומר לא אילום, כי מסומכוס שמה ושמה. אבל בורי ובורי לא יאומר. לא, אני חולק אליך. סומכוס רק אמר שמומן עמודו בסוף החולקים רק, שאנחנו, שניהם לא יודעים. אבל בורי ובורי לא יאומר. אז מה קרה במשנה שלנו? ותני, אז חייבים לומר במשנה שלנו, זה עם השם עד שלא מוכרתי, זה עם השם עד שלוקחתי. מכיוון שאני לא סובר שסומכוס אומר גם בבורי ובורי, אז חייבים להעמיד את המשנה בשמו. תנן, למדנו במשנה.
זו אומר אין לי יודע וזו אומר אין לי יודע איך לא יקו. שניהם לא יודעים מה עושים חלוקו. בשלם לרוב במדסי ושם ושם הרי שנמי ושם ושם. אז לרוב אפשר לתרץ שגם הרי שגם הסייב בשם. אבל תחשבו שנייה. אם הרי שבבורי, אז מה פתאום שנגיד אחר כך סיפור של שם? אפילו בבורי שכל אחד יודע ב-100%. הוא אומר על עצמו שהוא יודע ב-100%. לא אחי יח לא יקו, אז כל שכם בשמו ושמו. מה פתאום שהמשנה תחזור על עצמה ותגיד ציור שאפילו הוא פחות חידוש. בישלם לרוב במדסי ושמו ושמו, ראי שנה משם ושמו. טוב, אז חזרנו על עצמנו, אמרנו שני מקרים ששמו ושמו. אלו לרב ורב ונדו אמר אין, אומר סום רוסף אלו בורי ובורי, שהרי שמדובר בששניהם יודעים, השתו בורי ובורי אומר יח לא יקו, שם ושמו הם בויה. אז מה החידוש בכלל בסייב? אז מאוד קשה. אמרת גם לא. תירוץ פשוט, אם שום הול העיר, זה לא קושייה. תון הסייפה לגלו לרישה, הסיבה שיש סייפה זה להסביר את הרישה. שלא תוימה רישה שמה ושמה ובור ובור אלוהים, שלא תגיד שהרישה מדובר בשמה ושמה, תון הסייפה שמה ושמה. לכן בסייפה מדובר בשמה ושמה, להגיד לנו שהרישה מה? בכלל את הרישה בורי ובורי. ואפילו איך לא יגעו, הפוך. אני יותר מסתבר מהשיטה השנייה. לי יש שתי מקרים שונים, אחד זה בורי, אחד זה שמה. למה השמו מגיע אחרי הבורי? להסביר שהרי שזה בורי. תנן, זו עם הגודל וזו עם הקוטון. ישובה, כתוב במשנה שלנו שיש כאן איזה עבד שנמכר, ויש מחלוקת בין המוכר לקונה, מה הוא מכר? האם הוא מכר את הגדול, החזק, או הוא מכר את הקטן? בחיל האוויר, למשל, מי שמדי גבוה לא טוב, הוא לא יכול להיות טייס. יש איזה מרחק מדי גדול בין המוח ללב, שיש את הג'יז החזקים, כן? מה הבעיה? שהם עושים סיבובים חזקים או שהם עולים, יש ג'י, ג'י פורס. עכשיו, מאבדים הכרה. בן אדם נורמלי, מאבד הכרה אם יש ג'י פורס. הם יודעים לעשות, הם עושים ככה, טייסים כל הזמן, אבל בן אדם שמדי גבוה, אז כל הזמן מאבד הכרה, זה לא טוב להיות טייס. צריך להיות משהו, בעבד, צריך גדול, משהו גדול, גבוה, חזק, משהו אחר. זהו עם הגודל, זהו עם הקוטן. ישוב האמר שקוטן מאוחר. בשנה אומר לו רב ודו אמר, כי אומר סומכו שמו ושמו, ובורי ובורי לא יאמר. עוד פעם, כתוב במשנה, זהו עם הגודל וזהו עם הקוטן. ישוב האמר שקוטן מאוחר. אז זהו, המוכר, השבועה מוטלת עליו, שהוא מכר את הקטן, והוא נשאר אצלו הגדול. בשנה אומר לו רב ודו אמר, כי אומר סומכו שמו ושמו, ובורי ובורי לא יאמר. רוב אומר, שיכלו יקוז רק בשם ושם, אבל בורי ובורי לא. משום הוכי ישובה. למה? אין כאן סומכוס. אז עושים שבוע. אלו לרב ורב ונדו אמר, אין. אומר סומכוס אפילו בורי ובורי, אמה ישובה מויכר. למה אי אפשר להכניס כאן את סומכוס? יכלו יקימו בו אלי. אז אומרת הגמורי מויד לסומכוס, היכר דגי שבוע דוי רייסו. אם יש, מה קרה כאן? אני מחרתי לך שדה למשל, כן? אני אומר שמחרתי לך את הקטן, את הדונם, ואתה אומר לא, אני קניתי את השתי דונם. אז אני מועד במקצס, אני אומר שאני מגיע לך, אני מודה שאני מגיע לך דונם. אז זה חצי משתי דונם, אז אני מועד במקצס. תגיד שוב עוד הרייסו, כדמי נמי מלא כמול, כמו שנגיד עוד מעט, הגמור תדבר על זה. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים סוגיה אחרת. רגע, אנחנו צריכים לעצור קצת, כי אנחנו עוד מעט מגיעים לעומד בייס. בעיה. טוב, היום עומד בייז יותר ארוך מעומד א' נראה. אולי שני עבודים, איך עוד גודל ואיך עוד קוטן. הוא מכר עבד אחד, הוא כמובן אומר שהוא מכר את הפחות טוב, והוא אומר אני קניתי את היותר טוב. עבוד המשנה ישובה ונשאר אצלו הגדול. מי? המוכר נשבע. שואל את הגמורה מה ישובה, מה שטוען לא יהוד אלוי, ומה שאוהד אלוי לא יטוען אוי. אז יש כאן בעצם שלוש קושיות. הנה, בואו נראה את הקושיות, אומר, כי הגמרא תדבר על, תתרץ את הקושיות האלה. אז קודם כל, מה שטוען לא יהודו. מה זה מה שטוען לא יהודו? אם אני טוען שאתה חייב לי 100 דולר, ואתה מודה לי שאתה חייב לי 50, אז זה מתוך ה-100. 50 זה מתוך ה-100. אני אומר לך, אתה חייב לי הוא. ואתה אומר לי, לא, זה הוא. אז זה שתי דברים שונים. זה שתי עבדים שונים. כאן זה עבד ענק, לא יודע מאיפה, מצרפת, והוא עבד קטנצ'יק מרוסיה. מה הקשר ביניהם?
אני אומר, אני קניתי את זה, הוא אומר, לא, קניתי את זה. אני מודה שקניתי את זה. מה הקשר? מה שטוענו לא יהוד אלוהי, ומה שאוהד אלוהי טוענו. ואוהד הילך הוא... יש מושג של הילך, מה זה הילך? מושג חדש, רבו ישי. זה לא כל כך חדש, אבל זה לא כל כך ידוע להרבה. מה זה הילך? הילך זה שאם אני טוען שאתה חייב לי 100, ואתה אומר, הנה כך, הנה 50, אבל יותר מזה, אם זה דבר שנמצא בעולם, זה נמצא, אתה אומר, אתה חייב לי שתי פטישים, ואני אומר, יש לי, אני חייב לך אחת, זה בבית שלי, זה הילך, כי זה נמצא. אני אומר לך שאתה חייב לי עבד גדול, ואתה אומר, הנה, הנה עבד קטן. אז זה הילך, הוא כאן, העבד הקטן חי, הוא בעולם. מה? זה ודאי שהוא נותן לו את זה, הוא נותן לו את העבד הקטן. הוא נותן לו, הוא חייב לו. זה ודאי שהוא חייב... מה? למה זה תוספת? אני נותן לך. קח את זה. אני אומר, קח את הקטן. זה שתי דברים. זה שתי דברים. רגע. קודם כל, מה שאתה מבקש ממני, אני כופר בכל. אתה רוצה עבד גדול? אתה לא מקבל. אני כופר את זה בכל. אנחנו מדברים על הקטן. שנית, הקטן כאן. אין כאן אפילו מוידה. הקטן, אולי הוא לא כאן, אולי הוא בבית שלי, אבל זה הילך. הילך זה אומר, אין כמה... לא, ביחס לשבועה. עזוב מוידה מקצת, ביחס לשבועה. למה אני נשבע? אני המוכר, אתה אומר שאתה רוצה את הגדול, אני אומר הקטן שלי, אז אני נשבע. אבל למה שאני שבע? אני נתתי לך, כן, זה כן ביחס למוידה מקצת. הילך, קח את זה. אין מוידה מקצת בהילך. וחוץ מזה, שאני... מה? אין שבועת מועד במקצס בהילך. את השבועה. את השבועה של מועד במקצס. נכון. בגלל שיש הילך, אין את השבועה של מועד במקצס. ועוד, אין נשבוע מה לעבוד עם. איזה שבועה יש כאן? אנחנו מדברים על עבד. אין שבועה על עבד. עבד זה כמו קרקע. כמו שלא נשבועים על קרקע, גם לא נשבועים על עבדים. איך אפשר לתרץ את הקושייה הזאת? גלגול כזה. או קוראים לזה זויקיגין. אם אתה כבר נשבע על משהו אחר, אז תשבע לי על זה. עומר רב, אתם לא תאהבו את התירוץ הזה, אבל מרוב הקושיות האלה, בגלל שיש לנו את כל הקושיות, יש לנו קושיות חזקות, שחייבים לעשות משהו עם המשנה הזה. משהו לא מסתדר כאן. עומר רב, בתוינו דמי, אנחנו לא מדברים על העבד בעצמו, אנחנו מדברים על הכסף. מה קרה? אני שולח את הבן שלי, לא את הבן שלי, אני שולח את החבר שלי עם $1,000 לשוק של העבדים. שמעתי, אתה הולך לעבדים, כן? אתה הולך לקנות לעצמך, ותעשה לי טובה, תקנה לי איזה עבד רציני. הנה $1,000. בסוף לא קנית לי, ואני עכשיו רוצה את הכסף שלי בחזרה. אני אומר, נתתי לך 1,000. אתה אומר לי, לא, נתתי לי 500. אז בעצם מריבה על כסף. ועל כסף יש מועדים במקצס. אין בעיה של הילך, כן אין הילך בכסף. ונשבועים על כסף. שלום, אני פותר את כל הבעיות. מה הבעיה? כי זה לא משמע בתוך המשנה, כאילו זה דוח... מה? למה אתה מדבר? יש. אפשר לדבר אתם, אפשר לעובדה, אתה שולח. איך? לא מדבר אתה שולח, מה לוקח? נכון. נכון, זה הבעיה. אתה לא היית בא עם התירוץ הזה לבד. רק רב אומר, אין לי ברירה, אני חייב להגיד משהו. אילך לא צריך שבוע, אבל כן כתב משנה. לא, אילך זה לא אילך. למה אין אילך על כסף? לא, כי איפה הכסף? רגע, יש שבועה שבמועד המקצס בעולם? יש כזה דבר. מתי? מתי שהוא לא מחזיר את זה. לא, מתי שזה לא נמצא בעולם. כסף לא נמצא בעולם. אני אומר לך, אתה חייב לי 100, ואתה אומר לי לא, 50. אין 50, אין לך כסף. זה 50 מתוך 100. אם יש מישהו מיוחד, הנה, רובן, קוראים לו ג'וני העבד. זה הילך, הנה, קח את ג'וני. הוא נמצא שם, בעיר אחרת, אבל הוא נמצא בעולם. קרקע. הנה, אני חייב לך משהו קטן, קח את זה. זה הילך. כסף זה לא הילך. כי זה לא נמצא. מה זה כסף? אומרה בתוין לדמי, שמה? דמי עבד גודל, דמי עבד קוטן. זה המחלוקת שלהם. האם אני נתתי לך כסף לגדול או לא כסף לקטן? דמי סוד גדול או דמי סוד קטן? בסדר.
אז עוד פעם, יש כאן מוידה במה שטוען, יש כאן אין, אין הילך, וכן נשמעים על, על קרקע, על, על כסף, ושלום. אז זה פותר את שלוש הבעיות. ושמול אומר, בטוענו היא כסוס של עבד גודל, כסוס של עבד קוטל. אוקיי, אני מדבר יותר על הבגדים. שקניתי את העבד, קניתי אותו בגדים, לא? לא עבד בלי בגדים. מה, עכשיו אני אלך עכשיו לחנות, להתחיל לקנות לו חליפות והכל? קניתי עבד עם בגדים. אבל איזה בגדים? כסוס עבד גודל, כסוס עבד קוטל, זה, זה המחלוקת. אמר יסוד הגדולו, אמר יסוד הקטנו, של העומרים של השדה, החיטה של שדה ענקית, של שתי דונם, לא של דונם, זה המחלוקת. אז זה בעצם מחלוקת של... אפשר להפריד מהעבד. מה? אתה יכול להגיד, אנחנו מבקשים על הבגד, קח את הבגד, אני את העבד. לא, אבל זה גוף השאלה. השאלה היא אם הבגד הוא חלק מהעבד. כשאתה קונה עבד, אתה קונה אותו עם הבגד. זה כאילו, אתה רואה אותו בשוק, ככה אתה קונה אותו. הוא לא נפרד מהבגד שלו, או שכן. בגד זה מטלטלים ועבד זה עבד. זה השאלה. כמו שסופרים יהודים, ואז אומרים, לא יש פה, לא, אני סופר את הכיפות. זה כאילו, אפשר להפריד את זה בין... אפשר, אבל בדרך כלל כשאתה קונה עבד, הוא בא עם הבגדים שהוא לובש. אתה לא מפשיט אותו, ואחר כך לוקח אותו הביתה. מה? אם אני אביא בגדים אחרים, אני אקח את הכסות. ככה אתה חושב, אבל יש צד אחר, שזה חלק. אני רואה, זה הנידון. מה? לא, לא, לא. עכשיו אנחנו מדברים על סיפור אחר. רב אומר לקנות. שמול אומר, אנחנו מתפקרים כאן על הבגד. תפקו פה מטבייז למעלה. שואת הגמור, בסדר. אם זה כסוס, אז פתרת בעיה אחת. אבל יש כאן עוד בעיות, שכחת. הנה, בוא נסתכל על השלוש בעיות שיש לנו. מה שטוען לא יועד אלוהי. יש כאן שלוש בעיות. מה פתרת? מה שמול פתר? בוא נחשוב שנייה בכל. שמול אומר, אנחנו לא מתווכחים על העבד, מתווכחים על הבגדים של העבד. אז מה פתרת כאן? את השלישי. אין נשבוע עם עליו עודים. איך אתה נשבע על עבד? זה לא עבד, אתה נשבע על הבגדים. מה קרה עם הילך? מה קרה עם מה שטוען לא יועד אלוהי? אז בוא, מה? בוא נראה את זה בתוך הסוגיה, אז תראה. מה? נכון, אין בעיה של הילך. לא, אבל זה בעיה, זה הילך. איך הוא נשבע? מה השאלה? למה המוכר נשבע? יש כאן שלוש בעיות. אתה לא יכול לשבע כשהוא אומר הילך. עם בגדים זה הילך. הנה, קח את הבגד. אתה לא יכול לשבע על משהו אחר, אבל אתה לא יכול לשבע על עבד. אז שמול מתרץ, זה לא עבד. אתה מתווכח על החליפה שלו. בסדר, אבל מה השאלה? עכשיו, המילה הראשונה בעמוד, כסוס. מה שטוען לא יועד אלוהי, מה שאוהד אלוהי לא טוען אלוהי. הוא מתווכח על כסוס של עבד ענק, מידה 83, והוא מדבר על כסוס של מידה 35. מה הקשר? מה? הוא קנה את העבד, זה בקומה עבוד השווה. זה בדיוק הבעיה. אבל זה הבעיה. אז זה הוא מתווכח. כן. זה היינו רך, העבד על כסוס. אני קניתי עבד גדול, חשבתי שאני מקבל כסוס ולא. אומר את הגמור, כדאומר הפופה בדיאלפי, הוכנמי בדיאלפי. אני לא יודע אם, או, או, יופי, יושי כן עשה משהו. אני אראה לכם מה שאני עשיתי, שזה מאוד חדש. אתם יודעים מה, אני אראה לכם, זה בדיאלפי שאני מצאתי, היה לי פעם כזה זוג מכנסיים. זה מכנסיים אמיתיות, הם מוכרים את זה, שיש ריץ'ראץ' באמצע, זה נהיה מכנסיים קצרות. כאילו, אז זה בשמאל, ואז זה באמצע, זה אותו מכנס, אני רק בצד ימין, אתה רואה איך שהמכנס עובד. יש כזה ריץ'ראץ'. זה בדיאלפי. הם מתווכחים, האם אני קניתי את כל המכנס, או רק חצי מכנס? עכשיו תזכרו שבזמן הגמורה, לתפור כזה דבר לקח חודשים. הכל ידני, גם לעשות את החוט היה ידני. אז כל מה אתה צריך לעשות חוט, את כל הזה. ואחר כך לתפור שסי ערב, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, שעות, שעות. אז מתווכחים כאן, שלוש על שלוש, הגמרא אומרת שזה, עוני לוקח את זה, בסדר. אז בוא נראה מה שיושי עשה, אין כפר, בוא נראה. זה בדיאלפי, יש כאילו שתי חתיכות, זה חום וורוד סגול. אני לא זוכר, אתם תזכירו לי, אני יודע שסיפרתי את הסיפור על החבר שלי מוישה שואה במחליפה ארוכה בגרמניה. בהתחלה? בוס, הנה, זה טוב, אז ממשיכים מעלה. כן, בוס.
טוב, אז כמו, כן, יש חדשים, אבל אי אפשר לחזור על כל הבדיחות כל יום. אז כמו הסיפור בבוס בגרמניה, שבן אדם בשם סטפנסקי קנה חניפה לחבר שלו ממש ככה, משהו ענק, והוא לא הלך בדיאלפה, והוא תפר את זה, וזה ממש התאים לו. כן. כן, טיפה בעיה. כן, הוא הולך ככה כל החתונה, כיסה איזה. הוא היה עם בוס. כן. אם הולכים ככה, אז לא רואים את הכיס. זה הופך את הכיס. כי דה אומר הפופה בבידי אלפה, עוד שנייה נראה את הפופה. הוכנה בבידי אלפה. איך? אתם למדתם לא נכון, אני לא למדתי ככה. מה? איזה הייסקול? איזה, האנגלית או העברית? אז תסתכלו גם באנגלית, ותסתכלו במטיפתא. בגד שלם. זה בגד שלם. אני גם חשבתי בהתחלה ככה, אבל לא. מה, שזה... אין הנידון על בגד ממש, אלא על הבת שתפרים לו את הבגד. נכון. אני אומר הבד שיורד למטה. הנה, הנה, סתכל. אתה רוצה לראות? זה הבד, הנה, על זה מדברים. הם מתווכחים על הסגול, על זה שיורד. החלק ההוא, מפקחים. זה לא כתוב שזה בד בחנות? מדובר כאן בבגד. מתווכחים על בגד. אז תסביר איך מתווכחים על בגד. אז זה בד. אז מתווכחים על בד? זה לא כתוב בגמרא, כתוב בגד. מה? שמה? כאן הכוונה שהבד עדיין שלם וטרם גזרו לחתיכות. ככה אתה לא מעט, אני יודע, ראיתי את זה, ראיתי את כולם. ואני הגעתי בסוף עם הפשט האחר. כן. אני ראיתי את זה כאן, וראיתי את המטיפתא, וראיתי את זה באנגלית, את שלושתם. והכי אהבתי את מה שהם אומרים שם, בשניהם האחרים. כן. וזה ציור הרבה יותר יפה, נכון. הנה, אתה רוצה לראות מה כתוב באנגלית? הנה. כי שלחתי את זה ליושי, אז יש לי את זה כאן, רק שנייה. אני אגיד לכם בדיוק. הנה, אני אשלח את זה לדייב, אולי דייב יכול להראות לכם. לא משנה. We are speaking of where several pieces of cloth were attached to form one large garment. בסדר, אז ככה אני... יופי. אלא אומר רב שישה זמני רמיירי. דאמר עבדו כמטלטלין דומי. או רגע, רגע, לא, דילגתי. קשה, אוח, כמעט הרווחתי כאן 10 שורות. טוב, קשה לרבי ישעיה. מי דקסוס קטוני? עבד קטוני. כן, כמו שאתה שאלת. נכון, איך קוראים לך? שכחת איך קוראים לך. הוא על הטלפון שלו, טוב. שאלתם קודם, זה לא כתוב במי שאתה לוקח, שליח, כתוב זה, אז גם שאלה דומה, כן? מדקסוס קטוני, עבד קטוני. אין אומרים ישעיה, נכון, ואנחנו בעצם נשאר עם התירוץ הזה, כגון שטוענו עבד בקסוסוי וסודה באמוראו. שהוא טוען עבד עם הבגד ושדה עם, אז יש כאן עבד ויש כאן בגד. ודאי שזה עבד, מדובר כאן על עבד, אבל על העבד יש בגד. אז מה? אז באמת לא נשבעים על עבד, אבל כאן נשבעים על הבגד. בקעתי כסוס, מה שטוענו לא יועד אלוהי, מה שעוד אלוהי טוענו, ומה נעשה מהקושייה הזאת? על הבגד, אתה טוען שקנית גדול, ואני מודה על קטן, שזה משהו אחר לגמרי. אומר הפופה, בדי אלפי. אז כאן אומר הפופה, שזה בגד, לא כל כך נשמע כמו העברית, אני מצטער. שזה, הוא קנה עבד עם בד? לא, עבד עם בגד, יותר גדול, ועושים את זה יותר קטן. טוב, ככה אני אוהב את זה, זו תמונה יותר טובה. זה הולך לפי מכנסיים שאני ראיתי, ושלום. אומר, מה הייתי מראה? חתיכת בגד? הנה, זה בגד. בד, סליחה, בד. ככה זה נראה, זה נשמע. אומר הפופה בדי אלפי. קשי לרב שישס, שואל רב שישס, זוי קינוס להשמין? אז הנה זוי קיקין. זוי קיקין.
עוד יסוד, אתם רואים מה שקורה כאן ביום אחד, כל מיני יסודים חדשים, מושגים חדשים. זויגים זה בעצם גלגול שבוע. שמה, אם אני נשבע על הבגד, אז אני כבר נשבע על העבד. אז למה זה לא גלגול? מה נפקי מינה? זה בעצם אותו דבר. אבל זויגים זה מאוד חזק. כי עבד אף פעם לא נשבע עם הלבד, לא נשבע עם הקרקע. אם אני נשבע על הקוס, בגלל שאני נשבע על הקוס, אני חייב גם לשבע על קרקע, אז זה זויקיקין. כי אין את המושג ששבועה בקרקע. גלגול זה, אם אני נשבע על הקוס, אני נשבע גם על זה. יש עניין ששבועה במקום אחר על הדבר הזה. היום אין. בסדר, אז אם אני נשבע על זה, אני נשבע גם על זה. זה גלגול. זויקיקין זה שאני מביא משהו שאי אפשר לשבע על זה. אין שבועות. אין שבועות. ובכל זאת נשבעים, כי אתה נשבע על משהו אחר. זה נקרא סטרואידים. מה? בדיוק, סטרואידים, בדיוק. כמו שאמרתי לך מקודם. אז זהו. אז... זויקיקין. אז מה, אבל שזה, זה, זה, זה החידוש כאן. זה כבר נמצא במקום אחר, שכבר למדנו בקידושין. תנינה, זויקים הנחוזים שאין להם החיוס, אז זה נחוזים שיש להם החיוס, זה שווה עליהם. אם אתה, מה זה החיוס? החיוס זה... נדלן, כן, שיעבוד, אבל מה, נחוזם שיש להם החיוס זה נדלן, נחוזם שאין להם החיוס זה מטלטלין. אז זו הגיונה, נחוזם שאין להם החיוס, מטלטלין, אם אתה נשבע על מטלטלין, על כוס, אתה כבר נשבע, אז הנחוזם שיש להם החיוס, הנדלן, לשאוב עליהם, זה כבר למדנו. אלו אמר רב שיש עשר מה נראה מאיר, הידו אומר, עבדו כי מטלטלין דומי, מה אתה שואל אותי? איך אתה נשבע על עבד, אין נשבועים על עבדים, עבד כן נשבעים, עבד הוא מטלטלין. לפי רמי, יש לה הלוכה שמטלטלין. למה אנחנו אומרים שעבד הוא קשת קרקויס? רמי אומר שלא. כן? זהו. אבל שכחת, יש עוד שאלה. יש כאן שלוש שאלות. יש כאן מה שטוען לוי, הויד ללוי, יש כאן הילך, יש כאן אין נשבועים על עבודים. אז תירצנו את אין נשבועים על עבודים, שאפשר כן לשבע על עבד. למה? זה הולך לפי רמי, מטלטלין. וקעתי מה שטוען אלוהי, אוהד אלוהי, מה שאוהד אלוהי טוען אלוהי. סוב אלו קירב גמליאל, הוא אוחז כמו גמליאל, תטוען החיתם ואוהד בסוירים, סוירים פוטו, ומגידה בחייב. אם אני טוען דבר אחד, אתה חייב לי חיתם, שזה יקר, ואתה מודה לי בסוירים, שזה פחות יקר, פטור. לפי רמגידה בחייב. שאתה גמורה, ומה אתה עושה מהשאלה השלישית, הקעתי, הילחו. אומר רוב, אוה, איפה אין נהילך רבו איזה בקרקע? איפה אין נהילך? בעבד בקרקע? אם זה לא אותו דבר שאתה טוען. שמה? אבל קרקע, זה תמיד שמה. קרקע. אם חפרת בור, אז זה לא שם. אם בעבד, שאם הורדת לו את היד, אז זה לא אותו עבד. אני טוען שקניתי עבד גדול. אתה אומר קטן, הנה הקטן, ופתאום אין אפילו קטן כי הורדת לו את היד. אז זה לא עבד. זה לא אותו עבד, אז אי אפשר להגיד הילך, אי אפשר להגיד הנה, קח את זה. מה? המועד של המקצס של המקצס. אגב, גם כל הקטן הוא מקצס של הגדול. לא, זה לא. הקטן הוא לא מקצס של הגדול, אבל היד של הקטן זה מקצס. אמרנו ששדה קטנה ושדה גדול, גדול וקטן, שדה קטן, זה מועד במקצס של הגדול. טוב. אומרת הגמור אומר רובה, עבדה דקוטה ליודי, מדובר כאן בעבד שקטו לו את היד, וסודה שחובה בוירויס, שיחן ומאורויס, הנה בוירויס, שיחן ומאורויס, מי שלא יודע, שיח זה כזה צורה, בור זה כזה צורה, בקיצור אי אפשר להחזיר את הקרקע הזה. אנחנו אמרנו שעבד שקטו לו את היד, אז היה מלך שהיה אוהב לצוד, והוא תמיד הביא את היועץ שלו, כן? הוא מביא את היועץ שלו לצוד, ותוך כדי שהמלך צד, נקטע לו האצבע. אז היועץ אומר, הכל לטובה. הכל לטובה, תפס אותו, עיף אותו לכלא. אחרי שנתיים, המלך הולך לצוד, ובאו קניבלים, רצו להרוג אותו, לאכול אותו. וראו שחסר לו אצבע. במום, לא רוצים אותו. נתנו לו לחיות. אז המלך הלך לכלא והוציא את ההוא. אמר, עכשיו אני מבין מה שאמרת, הכל טובה. אבל מה שאני לא מבין זה, איך תגיד עכשיו שישבת בכלא שנתיים על כלום, שהכל טובה? זאת אומרת,
אם לא הייתי יושב בכלא, אז הייתי עם המלך, והקניבלים היו אוכלים אותי. אז הכל הטוב. אומרת הגמרא, ואורי מאיר יבחי שמין אלי. אז אנחנו מוכסים כאן, כן? ומאיר אומר שעבד כמטלטלין, כן? שואלת הגמרא שאנחנו נראה שלרמי אומר שעבד כמו קרקע, כן? הוא אומר כמטלטלין זה כקרקע, למה? שאם אתה גוזל עבד, אתה גוזל עבד שהוא בן 30, צעיר חזק, מחזיר אותו בן 90, מה הלוכה? אתה יכול להחזיר אותו לא? אז אם אתה אוכל שעבד כמו קרקע, אז כמו שקרקע אתה מחזיר, אז גם עבד אתה מחזיר. ורמי אומר, תחזיר זה ככה. אז רואים שרמי אוכל שעבד כמו קרקע, לא כמו מטלטלין. מה התירוץ של הגמרא? איך? מה עשית? זהו, איפוך, שלום. לא, זה לא זה. זה איפוך כאן. שזה רמי שאומר שמי שגוזל עבד, שצריך לשלם כשהזגזל, שזה באמת נשאר כמטלטלין, ואז בקיצור, שתי הרמי ארז מאוד דומים ואין לנו בעיה, כן? קלאסי. בואו נחזור לכאן, לכאן. סליחה. איפה אני? כן, סליחה, כן. והוא אומר, אם חשבים אלי לסנן, כל זה בימה והסכינו. גזל בימה והסכינו. הנה, יש לנו אפילו כמה תמונות כאן, משהו רציני. קודם כל, יש לנו עבד שנקטע ליודוי. כן. זה בימו שהסכינו. יש לנו עבד, הנה תראו. עבד שנהיה צעיר. בסדר. איך? ככה צריך להיות כאילו. ואומר, איפה שמינו את הידסנן, גודם הבאים והסכינו, עבודם והסכינו, מה עושים? משם כשעסק זה אלה. אז חכום אומרים שצריכים לשלם כמו שהוא גזל, אי אפשר להחזיר את הזקן. כמו מטלטלין. רמי אומר, בעבוד אם רואים אלוהי הרי שלך לפניך, זה כמו קרקע. בלידי כמו שקרקע, שאתה גוזל היום ומחזיר את זה אחרי 20 שנה, אתה מחזיר את זה ככה. אז גם, אז רואים שרמי אוחז שעבד זה כמו קרקע, לא כמו מטלטלין, זה סתירה ברמי. חולה קשר. ובואו נראה את המחלוקת. יש כאן את המחלוקת, רמי וחכום, שהגוי זה לב ויסקין, האם אומרים הרי שיכול לפניך, ככה אמרנו שרמי אומר, או שאומרים, משם כשהסגזל כמו מטלטלין. אז הגמרא אומרת, הנה, עכשיו שאנחנו רואים את זה, אז עכשיו את זה אנחנו צריכים להחליף. יופי. אז רמי נשאר שזה כמו מטלטלין, כי הוא אומר הרי שיכול לפניך, משם כשהסגזל, סליחה, שזה כמו מטלטלין. אולי קשי, כדמח דברה ועבור, וטוני, רמי רואים משם כשהסגזל, וחכום אומרים, לא, בעבודם, הרי שיכול לפניך. זה החכומים שאומרים הרי שיכול לפניך, שזה כמו קרקע. ולכן, נשאר לנו שרמי לשיטו סוי בהכל, עבד, זה כמו מטלטלין. אלא מה הייתי סובר רמי, מה כשנקרק לעבד? למה אתה אומר שרמי סובר שקרקע זה כמו עבד? כמו שכתוב במשנה, שנשבע גם על הקרקע, כן? אמרנו שנשבע על עבד, וגם על קרקע במשנה כתוב שנשבעים. מה העבד נשבועים אף קרקע נשבועים? דילמו, אולי לא. העבד הוא נשבועים, אבל הקרקע לא היא. מי אמר לך? לסוג עדיין תוך. דסניו, כתוב בברייתא, מחליף פור בחמור ויולדו, וכן אמור יחד שפחו סוב ויולדו. מחליפים פרה, ולא יודעים מתי הפרה ילדה, ולא יודעים מתי השפחה ילדה. זה הוא אומר בשוסי, וזה שויסק, זה לא יודע. זוכר. אז זה שאומר בשוסי, הוא זוכר. זה הוא אומר אני יודע, וזה הוא אומר אני יודע, שניהם לא יודעים, יכול להיקו. זה הוא אומר בשוסי, וזה הוא אומר בשוסי. ישוב המויכה שבשוסי יולדו. אם כל אחד יודע, כל אחד בורי, אז המוכר נשבע. כן? אין כאן חידושים עדיין. לפי שכל הנשבועים שבתוירו, נשבועים ולא ימשלמים. דברי רבי מאיר. וחכום אומרים, אין נשבועים, לא היה לה עבודים ולא היה לה קרקויס. חכום הם אומרים שלא נשבעים על הקרקע. ועל העבדים. אז מה רמי מאיר סובר?
לאו בכלל רבי מאיר סובר נשבועין, לכאורה רבי מאיר סובר שנשבועין. אמרת הגמרא לא. ומה, דין כשם כה אמרו, כשם כה אמרו, זאת אומרת, כי היחידו ידעו סלם בקרקויס. כמו שאתה מודה לנו, כולם מסכימים שלא נשבועים על הקרקע, אוי דין לנמי בעבודים. האם אתה לא מודה לנו בעבדים? זה מה שהם טענו לרבי מאיר. תעיד עד אסנה, רבי מאיר רואים, יש דברים שהם כקרקע ואין הם כקרקע. יש דבר שכמעט כמו קרקע ולא ממש. מה זה אומר? פרי שנגמר לגמרי ואתה עומד לקצוץ את זה, אז הוא כקרקע, הוא קשור לקרקע, אבל לא. יש לו הלוכה של מטלטלין. שמה? ואין חכם מועדים לוי. מה זה הרעש הזה של העת? או? ואין חכם מועדים לוי. כיצד? 10 כפונים תאונו הסמסרתי לך. נתתי לך 10 עצים לשמור. ולא יועים מועדים לחומש, רק 5. ומאיר מחייב, וחכם מבואים עם כל המחובר לקרקע, הראו כקרקע. לא נשבעים על קרקע. והוא אמר בי איזה ברוך חנינו, הנובים הועים דויסת לבוצר כבעיניי. מדובר כאן על הנביאים שעומדים לקצץ, אז האם זה כקוצץ דומי? לא. דמר סובר כפצור הזדם, אם מר סובר לך כפצור הזדם. אבל מה? אם זה לא היה במצב שזה עומד לבצר, אז זה כמו מה? כמו קרקע, כמו עץ, ורמי היה אומר שפטור. אלו לא, אלו אומרים כדרבי שייר. אז בואו נחזור לרבי שייר. אנחנו אוהבים את רבי שי. ודקה שלנו לא זויקיקין, שאלת אותי שאלה, מה רבי שי בא להוסיף? כולם מכירים את ההלכה של זויקיקין. זה למדנו בקידושין. שאם אתה נשבע על מטלטלין, מגלגלים עוד שבועה של הקרקע. איצטריך. סוג כדאי לך מין כסוס עבד כעבד דומי, או זה כמו הספורה שלך, או לא. אמרי סוד כסוד דומי, היינו אומרים שזה לא ממש העבד, הנה, זה לא ממש העבד. אני הייתי אומר שזה כן כמו העבד. כמו שלום כרב שפנס, שזה לא כמו העבד. היינו חושבים שכסוס עבד כעבד דומי, זה פשוט חלק ממנו, זה מה שהוא לובש, אם זה הולך, אמרי סוד כסוד דומי, זה מחובר, זה הקרקע, כמו שלום שלא. בסדר? אז מה קרה כאן? תכלס? הקונה טוען, מה קרה כאן? הקונה טוען שהוא קנה את הגדול. עם הבגדים, עם הבגדים. והמוכר מודה שמה שהוא מכר עם בגדים, על בגדים דלפה כאלה. יותר קטנים. שדווקא הולך כאן להביא יותר טוב, שזה בגדים, לא בד, בסדר. וזויקיקים את העבד, אגב, הבגדים. אומרת הגמור, זו אימר אינו יודע וזו אימר אינו יודע, יחלויקו. כל אחד לא יודע, אני לא יודע. חומה, אני סומחסי. דום המון עמדו בסוף החולקים, כמו השור שנוגח ספורו ונמצא אוברו בצידו, לא יודעים מה קרה, אף אחד לא ידע לעולם, אז עושים יחלויקו. אומרת הגמור, אימר סייפה, זו אימר בשוסי וזו אימר בשוסי. כל אחד אומר שזה נולד ברשות שלי, שובה אמר שבשוסי יולדו. שם המוכר נשבע. ולרב ברב הוא נדום אין. אומר סומכס אפילו בורי ובורי, אמה אישו ומויכר יחלויק מבוי. למה שהיא שווה שיסו יחלויקו כמו סומכוס? אומרת הגמור, מוידה סומכוס, איך דאי כשבוע דוי רייסו? איפה שיש שבוע דוי רייסו? שמה? שהוא מודה על השפחה, הוא אומר, אני מכרתי לך שפחו בלי ולד, מכרתי לך בהמה בלי ולד, אז הוא מודה על חצי, אני מודה לך על השפחה, אבל לא על הילד. או, אז זה שבוע דרייסו, אז למה אין הילך? הוא דקת לי יודו, אז אין הילך, הילך, הנה העבד שלך, אין הילך. למה? כי הוא חתך לו את היד, כמו שרוב אומר, שאם חותכים את היד, אז אין הילך. בוא נעשה את המשנה שנייה, כן? המרחז זה יסוב לעצים. מישהו מחר עץ זית להסקה. או כאילו במאה שערים יש את החנות המפורסמת הזאת שעושה את כל הדברים האלה, כן, נכנסים מתחת לדבר. מה? ככה קוראים לזה? עץ זית, הכל מעץ זית. אמא שלי זכרונה לברכה קנתה לי שם שחמט לפני לפחות 40 שנה. מה? יש לי את זה, כן. והיא כותבים, כל דבר כותבים, כן, לאשתי היקרה, כן. המויך הזה יסוד, שמעתי, לא יודע אם זה נכון, שיש מאפיות מצה כאן בארץ שאופים מצות עם עץ זית. שמעת משהו כזה? זה מחזיק את החום וגם נותן את זה קצת טעם, איזה משהו. התנור,
זה חומץ, עם השגחת הבדלת, מה? מה הפריעה פה עושה עם זה בצי? כן, עם הצי זית? באמת, איך, זה לא יקר את זה? חשבתי זה מאוד יקר. יכול להיות שזה הזבל של העת זית. המוח הזה יסב לעצים ועושו פוחס מרביס לסוע. אני מוכר לך את העץ, אני אומר לך, תבוא מחר, תחתוך את זה, לא באת, ופתאום גודל לי עצים, חלש מאוד, עצים אבל חלש, זיתים חלשים. עושו פוחס מרביס לסוע, לכל הסעה ענקית, כל הדונם, לא יודע כמה זה סוע, בקושי כמה זיתים. הרי אלו של בעלי הזעיסים, זה שבא להזעיסים. עושו רביס לסוע, אבל עשו כמות רצינית, עכשיו יש מחלוקת, זה אומר, זה עצים גידלו, וזה אומר, ארצי גידלו. זה העצים שלי, אני קניתי העצים להסקה, למאפיית מצע. וזה אומר, לא, ארצי גידלו, אבל זה הקרקע שלי שגידל את זה. עץ מת שחתוך לא גודל זיתים. זה הקרקע שלי שעשה את זה. והוא אומר, קרקע לבד זה לא עושה כלום, בלי עץ שלי. יח, לא עיקו. אז זה לא בגלל סומחוס, מה מלמוד בסופק. יש כאן באמת חצי חצי. חצי זה הקרקע שלי, חצי זה עץ שלך. יח, לא עיקו. שעוד אבנוע זה איסוף, נוסע לנו תוך זה חבר. אם בא נהר ושטף את הזיתים, את ה, בוא נגיד את הגרעינים של הזיתים אפילו, לתוך השדה שלך, זה הגרעינים שלי, וזה שטף, זה שטל את זה בשדה שלך. זה אומר זה יסגידו, וזה אומר רץ יגידו, זה הזיתים שלי שגדו, אבל זה הקרקע שלי. יח, לא יקו. אולי שנעשה עד אומרו לו? עוד דקה? בוא נעשה עד המשנה הבאה. כן, בוא נעשה, כן, זה שתי דקות. הכי דומי, אידו אומר לי קויץ לאלתר, הוא אומר לי, תשמע, אני מוכר לך את העץ, אבל תבוא היום ותחתוך. אפילו פוחס מרביס נעמי לבעל הקרקע, אז מה קשור? אמרתי לך לבוא, לא באת, אז זה שלי הזיתים. אידו אומר לי כל איבנס לבויס קויץ, הוא אומר לך, יש לך 3 שנים לחתוך את העץ, אז זה של בעל העץ, מה השאלה בכלל? אפילו רביס נעמי לבעל זיתים. לא הצריכו, כן, שמן, לא יודע מה, אבל זה זיתים. לא הצריך, אידו אומר לי סתום, הוא לא אמר, לא ככה, לא תבוא מחר, לא תבוא היום, הוא סתם. הנה, העצים שלך. פורס מרביס, לקפתי אינשי, אף אחד לא מקפיד, אז זה לבעל הזיסים, לבעל העץ. רביס, קפתי אינשי. אומרו שמן פאזי, רביס שאומרו, חוץ מנו יצא. מה זה הרביס? רביס, בוא נגיד שרביס שווה 10 שקל. אבל גם צריכים להביא את זה למסוק את הזיתים, לעשות את כל הדברים האלה. אז בסוף צריך להישאר לו 10 שקל. צריך להישאר נטו. את הקילו, את השווי הזה, רבויסאי, שלכם ערב טוב ונעים, וראש חודש טוב, מחר. מנחה ב-14:15, והשיעור ב-14:30, מוצאי שבת, 10:45. אם אנחנו נהיה בזמן.